זה בסדר, לך. רגב, זה לא מפריע השחור הזה למטה, נכון? השחור הזה למטה... בואו, נתחיל? רגע, עושה... עוד דבר אחד, שמישהו שם על השולחן 40 שקלים. אז אוקיי, אם אחר כך תרצו מיזוג נדיב, ומישהו שם על השולחן 40 שקלים, אז לקחתי אותם כי לא השארתי, לא רוצה להשאיר אותם פה, אז מי זה? אתם בסתר. אז אני מעריבה את זה לך, אבל בסדר. לא, לא, אני אתן את זה לך, אבל זה יחד. טוב, שלום. שלום לכולם. רגע, בוא נוודא שיש משיעור לשיעור, יש לי יותר גאדג'טים פה. אני מרגיש כמו... טוב, אנחנו הגענו לפרק ט', ובעצם היום נתחיל לעלות לירושלים. זאת אומרת, בעצם החלק הירושלמי, אי אפשר לדחות אותו יותר. זאת אומרת, אנחנו... שזה החל מפרק י'. ובעצם, בואו רק, אתם יודעים מה? זאת... אנחנו נמצאים, הגענו עד החרמון. נכון? בשבוע שעבר, הגענו לכאן, סליחה? אני אגביר את הכל, זה יהיה בסדר. זה ייקח, זה גם שיתוף פעולה, ובעצם הסצנה, רגע, אני לא הכנתי את זה, פרק ט', שנייה... פרק ט', הנה, אחרי שישה, בואו, זאת אומרת, פסוק שניים, פרק ט', פסוק שניים, אחרי שישה ימים, לקח איתו, אחרי שישה ימים, היכן? אחרי שישה ימים שהם מסתובבים בכפרי, כאן באזור, טיפה יותר, גם כאן אפילו, טיפה יותר צפונה, מה? לא בעשר הערים, בכפרים שבקיסרי פיליפוס. קיסרי פיליפי, בכפרים שמסביב לבניאס, לא לבניאס, לבניאס, למקום שנקרא בניאס או פמיאס, זה נקרא פיליפוס, בנו של הורדוס. בנה, הנה, תסתכלו, כאן, אתם רואים? זה, רואים היום? אתם לא רואים את ה... הנה, תסתכלו, זאת הכנרת, נכון? זאת הכנרת, זה ה... בוא, שנייה, רגע, בוא, זה הכנרת, זאת הכנרת, זה הגליל, זה מחוז הגליל, שהוא תחת שליטתו של הורדוס אנטיפס, אחד מבניו של הורדוס, גם הפיראה, גם הדרום-מזרח הירדן, וים המלח, זאת אומרת, המזרחי, שייך לו, הכתום או החמרה, איזה צבע שלא נקרא לו, הוא של פיליפוס, גם הוא אחד מבניו של הורדוס. הצהוב זה הדקפוליס. אתם רואים את הצבעים לפחות. אתם רואים את, אבל אתם מכירים את הארץ, זאת אומרת, אוקיי, עכשיו, וזה הירוק, או מה שאתם רואים, הירוק הזה, הבהיר הזה, הכהה, העמום, זה שומרון ובעיקר יהודה וירושלים ובית המקדש, שזה תחת שלטונו, זה תחת שלטון ישיר של הרומאים, של הנציבים, במקרה שלנו הוא יהיה אחד הגיבורים, בעוד שבועיים, שלושה, פונטיוס פילטוס, הוא הנציב. אז בעצם,
השליטים הם הורדוס אנטיפס, וזה שני החלקים האלו, בעיקר, זאת אומרת, שני החלקים האלה הם מאוד משמעותיים. איפה שכתוב, אתם לא רואים גם את הכתובת, אני מבין. הקטע הזה, טוב, לא, אז זה לא יעיל הדבר הזה. בכל מקרה, אנחנו ראינו שהתנועה במרקוס מתחילה ממזרח ליריחו, במקום ה... אני במקום, השאלה אם אתם רואים, אני לא חושב שאתם רואים. אוקיי, היא מתחילה כאן, בנקודה המשמעותית ביותר, אתר ההטבלה, שהוא אתר, האתר שמבו עלה אליהו בשערה השמיימה, שזה המקום שבו, שממנו ייכנסו בני ישראל בברית הישנה לארץ, בפעם הראשונה, יחצו את הירדן, יעברו ביריחו, ואנחנו מכירים. זה גם המקום, וזה חשוב מאוד, שבו הברית, אפשר להגיד, הברית החדשה הראשונה נאמרת, בזיכרון הקולקטיבי שלנו, והברית החדשה הראשונה, אני מתכוון, לספר דברים. כלומר, משה, זה, אגב, זה גם נקרא בשיח המקצועי אפילו, וגם במסורתי. ברית מואב קוראים לזה, למשל. לעומת ברית סיני. ברית סיני היא מתוארת בספרים שמות ויקרא במדבר. 40 שנה אחר כך, קצת פחות, כמה ימים לפני מותו, משה אומר את ספר דברים, שזאת ברית מואב, והוא משחזר שם עוד פעם, מספר עוד פעם את הסיפור, זה הברית החדשה, הראשונה. שם הוא אומר את עשרת הדיברות עוד פעם, ומספר את העגל ואת השליחי, את ה... לא השליחים, אני רגיל לשליחי, אגב, זה לא מקרי. 12 השליחים ו-12 המרגלים, אתם מבינים, זה התרמה מאוד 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 ברורה. אבל עד כדי כך, זה, אני כבר אמרתי שליחים במקום מרגלים. ובעצם משה אומר עוד פעם את ה... ויש ניואנסים מאוד משמעותיים ששונים בברית החדשה, i.e. ספר דברים, לעומת הברית הישנה, i.e. שמות ויקרא במדבר. למשל, כל הנושא הזה של... ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך. כל הסיפור של אהבה על הציר שבין אדם לאלוהיו לא קיים בברית הישנה, קיים גם קיים בברית החדשה, i.e. ספר דברים. גם הרבה פעמים, כי מה יהובה, מה אלוהים מבקש ממך, יהובה, כי אם לאהבה, וגם אתה צריך לאהוב וכך הלאה. ועוד הרבה הבדלים, אז זה חשוב. אז בעצם, מה שיש לנו... בתשעת הפרקים הראשונים, אנחנו עכשיו נתחיל מהנקודה שבה סיימנו בשבוע שעבר, ושזה תחילת פרק ת', זה העלייה להר הגבוה, אבל זה מתחיל בנקודה הכי דרומית. אני מדבר על הבשורה על פי מרקוס עכשיו, אך ורק על הבשורה על פי מרקוס, לא לוקס, לא מתי ולא יוחנן. מתחיל בנקודה הכי דרומית, של הירדן, או כמעט הכי דרומית, בוא נגיד 2 קילומטר מצפון לים המלח, 3, משהו כזה, זה, תבינו, זה מרחב גדול שם, יש גם, גם בני ישראל שם, נמצאים בערבות מואב ובני יריחו, אני מניח שחלק מגיעים עד ים המלח, ככה קצת, ככה עלה, זה המון יש שם, וזה מתחיל בנקודה הדרומית ביותר, שהיא גם הנקודה הנמוכה ביותר, בארץ, בעולם אפילו, אוקיי? ו... שם מוטבל ישוע על ידי יוחנן, בתחילת הפרק הראשון, ממש עוד לפני אמצע הפרק הראשון, בפסוק העשירי, 11, משהו כזה, יוחנן מוסגר, הוא נכנס לכלא, שממנו הוא לא יצא, או הוא יצא בלי ראש, כן? וישוע עולה צפונה, החל מאמצע פרק א', לאורך הירדן. אמרנו, מסלול כביש 90. ציר 90. הוא עולה צפונה לאורך הירדן, מגיע לכנרת מדרום, לדעתי מצמח או מהאון או מבית ירח, משהו כזה, מוצא שם את הסירה הראשונה עם שני דייגים, עוד סירה עם עוד שני דייגים, הופך את ה... זאת הרביעייה הראשונה שתלווה אותנו, 3 מהם יעלו איתנו עכשיו, ממש עכשיו, פה, להר חרמון, אבל אנחנו בפרק א', הוא אוסף אותם, ואז הוא נכנס בסוף פרק א' בשבת לבית הכנסת בכפר נחום, בליווי שלהם, הייתי אומר גם בהבטחה שלהם, הבטחה, גם הבטחה, אבל הבטחה שלהם,
וזהו. ואז יש לו פרקים א', ב', ג', ד', ה', הוא בכנרת, ים הגליל, זה לא נקרא כנרת, זה נקרא ים הגליל, וכבר בסוף הפרק הראשון הוא אי אפשר להכניס שם סיכה. זה ממש ההמון בכמויות של רבבות רבות, הולך אחריו לכל מקום. והוא דורש או בבתי כנסת, או בסירה שמכינים לו, או על החוף. כן? אצל מטה הוא גם ידרוש את הדרשה המפורסמת על ההר, שזה מחוץ למרקוס, דרך אגב, נקדיש לפעם אחת לעניין הזה. ועכשיו, בסוף פרק ד', הוא אומר לתלמידים שלו, לשליחים, בואו נעבור לצד השני, כן? ואז הם עוברים לדקפוליס, שאצלי זה צהוב ואצלכם זה חסר צבע. לא אצלכם, על המסך, אצלכם זה גם, אוקיי? והוא מגיע לאינגב, להיפוס, סוסיטה, לקורסי, זה ההסבר, זה סגרו, ושם הוא פועל פעולה ראשונה בצד השני, לא רק במובן הגיאוגרפי, הצד השני של הכנרת, אלא הצד השני של האנושות, אני לא יודע, או של התרבות, התיאולוגיה, זאת אומרת, הוא עובר אל הצד השני של היווני, הפגני, ההלני, אוקיי? ואז הוא בעצם מגרש את אלפי השדים מתוך האיש הפלאי הזה שנקרא לגיון, ורותם אותו אליו, אחר כך, ומאז הוא ממשיך לעבוד בשני הצדדים. שני צידי הכנרת, נגיד, הצד היהודי, החופים שהם, אתם רואים, הגבול הוא הירדן של הצד היהודי. הצד היהודי לגמרי, הצד של פיליפוס ממזרח לירדן הוא מעורב, אבל יש רוב פגני או רוב לא יהודי, ודקפוליס זה כמעט לגמרי יהודים, יוונים בלבד, ואז הוא פועל, פרקים ה' הוא פועל בשני הצדדים, פרקים ו' וז' הוא ממשיך לפעול בשני הצדדים, נס הלחם הדגים הראשון, ההליכה על המים, נס הלחם והדגים, ואז הוא עובר גם, הוא מרחיב את תחום הפעילות שלו אצל הלא יהודים. הקטע החזק הזה עם האישה הפיניקית שבצור, שהוא מגרש מביתה את השד או השדים שאחוזים בה, תוך כדי המעידה המאוד מאוד קשה שלו, מבחינת, הוא מתמה את עצמו, את פיו, בזה שהוא מתאר, אומר, שמתאר אותה כנציגת הכלבים, שזה הלא יהודים, ואז בפרק ח', בפרקים ז' וח', הוא פועל, הוא חוזר מצור, הוא חוזר לים הגליל מצור, שזה פחות, אתם רואים את החץ או שסתם אני עובר פה? מצור, צפונה לצידון, דרך עשר, דרך הדקפוליס, אבל הוא חייב לעבור לעקוף. הוא מגיע, לדעתי, צידון זה מחוץ למפה פה. זה עוד יותר צפונה, ממש דרך דמשק, הוא חוזר דרך מחוז פיליפוס ודקפוליס. והוא מגיע עוד פעם לפרק ח', פרק ז', הוא פועל לגמרי בתוך האוכלוסייה הלא יהודית. והוא לאט לאט מבין יותר ויותר ששם יש פוטנציאל יותר, נקרא לזה, אני פשוט, נקי, לא מתחכם, לא ספקני, כמעט ואמרתי לא יהודי, אמונה פשוטה, בלי יותר מדי סופיסטיקציות, הוא מרגיש יותר ויותר ששם יש את הפעילות הזאת, ואז על פי רוב הפרשנים, נס הלחם והדגים השני, שהוא בתחילת פרק ח', הוא מתבצע as is, כפי שהוא התבצע בצד היהודי, הוא מתבצע ללא יהודים. אוקיי? ואז ראינו, אולי בכל זאת נחזור לטקסט, ואז ראינו את זה, אני בכל זאת, לפני שנעלה על החרמון, חכו עם החרמון עוד רגע, את זה, הקטע, ממש כמה פסוקים קודם, אני יודע שאתם כולם זוכרים, אבל אני פשוט, ישוע,
יצא, אחרי שהוא חולל את הנס האחרון, בואו נעשה את זה גם, אחרי שהוא חולל את הנס האחרון בבית ציידה, בית ציידה זה בצד זה ממזרח לירדן, בצד של פיליפוס, כן? כאשר, אני בא משם עכשיו, אוקיי? כאשר באו לבית ציידה, הביאו אליו עיוור, הוא מרפא את העיוור בצורה מאוד מיוחדת, עם רוק וכך הלאה, הוא רואה, ואז הוא אומר, ועכשיו ככה, ישוע יצא עם תלמידיו אל הכפרים שבאזור קיסריה פיליפי. עכשיו הוא עובר דרך כאן. יוצאים מבית ציידה, נכנסים ל-888, בית המכס, אבל שומרים על הקו של הירדן. שומרים על הקו של הירדן, זה, אגב, זה מאוד מרגש. אנחנו פשוט, אנחנו בתוך הסלף רפרנס של עצמנו. אוקיי? עכשיו, ואז הוא הולך לאורך הירדן ההררי, לא קל, אוקיי? והוא מגיע עד קיסרי פיליפי. עד לאן? עד המוצא של הירדן. אוקיי? מה? לבניאס. הכפרים שמסביב. שם הם עושים את ההכנות האחרונות, הייתי אומר אפילו את ההיטהרות. הם שם הוא, עכשיו, החול אוזל מהשעון, פסח מתקרב מאוד, כן? הוא צריך להיות עוד כמה שבועות, אוקיי? גג שלושה שבועות. ופה הוא מסתובב איתם שישה ימים בכפרים, ואז הם עושים את ה... ואז הוא מתוודע לראשונה, פה... בואו נקרא את זה פשוט. ישוע יצא עם תלמידיו אל הכפרים שבאזור קיסריה פיליפי, שסיכמנו על מה הכפרים, זה הגושרים, דפנה, שאר, זאת אומרת, סניר, כל מה שיש בו, הרבה באים משם עכשיו. בדרך שאל את תלמידיו, מה אומרים האנשים עליי, מי אני? השיבו לו ואמרו יוחנן המטביל, ויש אומרים אליהו, ואחרים אומרים אחד הנביאים. אני לא נכנס, אנחנו פשוט קראנו את זה. אז שאל אותם, ואתם מה אומרים, מה אתם אומרים, מי אני? השיב כפה, ואמר לו, אתה המשיח. פעם ראשונה שזה נאמר בגלוי, אוקיי? וכלומר, ואומר את זה לא פחות מאשר כפה, שהוא, שזה שמו הרמי של פטרוס, שזה שמו היווני של שמעון, השליח הראשון, הבכיר, זה שיהיה האפיפיור הראשון, סן פטרוס וככה, אוקיי? השיב כפה ואמר לו, אתה המשיח, בנקודה הזאת הוא מתחיל להיות בגלוי, הוא היה לפני זה בהתרמות סמויות, בנקודה הזאת הוא מתחיל להיות בגלוי, המקהילה היוונית שמתעדת את הטרגדיה של עצמו, ואני מדבר כרגע מרקוסית. זה לא תחושה שאתה מקבל אצל לוקס, ולא אצל מתי, ובוודאי שלא אצל, איך קוראים לו, יוחנן. עכשיו, השיב כפה ואמר לאותם משיח, הזהיר אותם ישוע, שלא יגידו עליו לאיש. הוא החל ללמד אותם. כלומר, זה המסיאניק סיקרט, זה הסוד המשיחי שמאוד מאוד חשוב לי. מכל הסיבות האפשריות, פוליטית, ביטחונית, פסיכולוגית, תיאולוגית, ספקנית וכך הלאה, הוא החל ללמד אותם שבן האדם צריך לסבול הרבה, שהזקנים וראשי הכהנים והסופרים ידחו, שיהרג ולאחר שלושה ימים יקום. יש לנו בין השאר גם, מבחינת המחזה, מבחינת העלילה, יש לנו את ההתרמה. בטט, אוקיי? את הדבר הזה אמר בגלוי. כפה לא מוכן לשאת את הדבר הזה, לקח אותו כפה הצידה והחל לגעור בו, המון נכתב על זה. אך ישוע פנה והביט בתלמידיו, גער בחיפה ואמר, סור מלפני שטן, כי אין לבך לדברי אלוהים, אלא לדברי בני אדם. לא פחות ולא יותר, כפה, בכיר השליחים, סן פטרוס, בכבודו ובעצמו, מוגדר כאן כשטן, בגלל שהוא, דיברנו על זה הרבה, אצל מרקוס, בעיקר אצל מרקוס, הוא יותר ויותר נוכח לדעת עד כמה השליחים עצמם, הסובבים אותו, הם, יש להם בעיות רציניות באמונה, שלא כמו הפשוטים, ליגיון והאישה הפיניקית, וגם היהודים דרך אגב, והאישה הנגועה, וראינו הרבה כאלה, הם כולם מאמינים. עכשיו, ואז אנחנו, אני מדלג על הקטע הזה, ועכשיו, זה ממש כמה פסוקים, עברנו לפרק ט', עכשיו אנחנו עולים לחרמון, להתארגן, חגורות,
בובונים, כל הדברים, אחרי שישה ימים, שישה ימים מה? שישה ימים של הסתובבות, והייתי אומר, והסתודדות, והתבודדות, ודיונים, והוא מספר להם מה שנקרא tell them and tell them again, אני בן האדם הולך, אני המשיח, או, כן? כנראה, אגב, אני הייתי נוסיף את הכנראה אצל מרקוס, כי זה לא בטוח אף פעם, ואני, אבל אני הולך, אנחנו נגיע לירושלים, אנחנו, אני עולה לשם, אני אתפס, אני אוסגר, אני ילעגו לי, יהתלו בי, ירקו עליי, לאט לאט יוסיף פרטים, ובסוף אני, יצלבו אותי ואני אמות, ואני אומר את זה בגוף ראשון, הוא אומר את זה בגוף שלישי, וזהו, ואחרי זה בן האדם יקום מן המתים, אחרי שלושה ימים. עכשיו, אחרי שישה ימים שבהם הוא עושה את כל הסמינרים האלה, ממש הסופיים לקראת ההתעלות, בקטע ההתעלות, פשוטו כמשמעו, או אם תרצו לקרוא לזה ההשתנות, הטרנספיגורציה, אחרי שישה ימים לקח איתו ישוע את כפה ואת יעקב ואת יוחנן, זאת השלישייה המרכזית, שנלקחה על ידו גם פעם קודמת בסצנה של תחיית יעקב, הילדה, תליטה, כן? הוא העלה אותם להר גבוה לבדם והשתנה לעיניהם. אוקיי? הנחת העבודה שלנו, דיברנו על זה בשבוע שעבר, שם ההר לא נקוב פה. ההר הרשמי על פי ההחלטה של הכנסייה זה התבור. זה ממש לא רלוונטי פה לבשורה על פי מרקוס. זה ממש מתאים כמו כפפה ליד אצל לוקס. אבל אנחנו לא מתעסקים בלוקס. אנחנו רק יכולים להבין שלוקס יהפוך להיות המיינסטרים. לוקס הוא פאולוס, ולוקס ייצור את המיינסטרים של מה שתהיה הכנסייה. זה אני אומר, אני משחרר אינפורמציה שנייה אחת, אבל אנחנו חוזרים כרגע, מזכיר למי ששכח, שכחה, אנחנו בשנת 67 לספירה. וחלק מאיתנו זוכרים את מה שהיה לפני 40 שנה, שהסתובב פה, פה, ממש פה, בגליל הזה, הסתובב פה משיח פלאי, קריזמטי, שכולנו, חלק מאיתנו היו שם. היו חלק מההמון, מהוודסטוק הזה שהיה פה לפני 40 שנה, 30, 40 מינוס שנה, ואנחנו, וקרה משהו בלתי צפוי, ששבר לנו את הלב, ויצר לנו אוקסימורון מאוד מאוד מאכזב, וזה המשיח הזה שצריך להיות כל יכול ויגרש מפה את הרומאים וינשא על ענן ויהפוך פה את הכל, נצלב. אוקיי? מאז אנחנו מנסים לעכל את העניין הזה. מה שאני קורא לזה, להעביר את האוקסימורון הזה של המשיח הצלוב, תהליך של דה-אוקסימורוניזציה. אוקיי. מה? הוא אומר את זה. הוא אומר את זה. ראית איך שפטרוס הגיב? ראית איך שמעת איך שפטרוס הגיב? מה זה? לא בהתחלה, הוא אומר את זה עכשיו. כאשר החול עוזל מהשעון, או יש לומר, כאשר החול עוזל משעון הקודש, כן? אז הוא אומר, חבר'ה, אתם כבר... אין זמן כרגע. זה מה שהכתבי ספורט קוראים מאני טיים. כן? אין זמן. אני עכשיו אתחיל להגיד לכם את זה, again and again and again. אוקיי? האם הוא באמת בטוח שזה יקרה? האם הוא בטוח שהוא יקום מן המתים? אני מדבר מרקוסית, זה בכלל לא ברור. אבל הוא אומר את זה, זה א'. פטרוס, הגדול מכולם, מסרב להאמין. ותראי את זה שוב ושוב, בפרקים האלו, בתת ויוד, כשאנחנו נתחיל לעלות לירושלים, ככל שנתחיל, נתקרב יותר לירושלים, כן? אז ממש החול, פשוט, אתם רואים את החול יורד. זה ממש הולך הזמן הולך וקלה. אוקיי? הוא העלה אותם, עכשיו, הוא העלה אותם להר גבוה ולבדם, והשתנה לעיניהם, ויזהירו בגדיו, ויהיו לבנים מאוד כשלג, אשר לא יוכל כובס בארץ להלבין כמוהם. אז נראו עליהם אליהו ומשה, והם מדברים עם ישוע. כן? פה אתם ממש רואים את הפגישה בין המחולל
של הברית הישנה עם המחולל של הברית החדשה, כן? ואליהו, וכאשר אליהו הוא בעצם המתווך, המגשר. והשלישייה המפוררת הזאת, כן, נפגשת למעלה. איפה החרמון? איבדתי את הצפון, פשוטו, לא יודע, שמה, נכון, שמה. לא, שמה? שמה. צריך לדעת בהפסקה לאן מתפללים, לאיזה כיוון. אוקיי? החרמון זה הולך להיות האולימפוס. אוקיי? הגיע הזמן. הוא שווה יותר, אוקיי, בסדר, אבל... עכשיו, אז נראו עליהם אליהו ומשה, והם מדברים עם ישוע. נגלו אל מי? אל השלישייה של השליחים. השלישייה שהתהיה עמודי התווך. הם, זאת העדות שעד היום הם נושאים איתם. אני כבר לא מדבר על, אני לא רוצה להגיד רבבות ציורים, מיליוני ציורים יש לנו. של סצנת ההשתנות וכל מה שקורה, וההופעה וכך הלאה. ואז, אוקיי, עכשיו, הגיב כיפה ואמר, אל ישוע רבי, טוב שאנו כאן, נעשה נה שלוש סוכות, לך אחת, למשה אחת ולאליהו אחת. אין לו מה, המספר עצמו אומר, הוא לא ידע מה לומר. זאת אומרת, מה נעשה סוכות? שכן, הוא וחבריו פחדו מאוד. הוא, זאת אומרת, שלושת הדייגים פוחדים מאוד משלושת האלים שנפגשים בה. אוקיי? למעלה בפסגת החרמון. וכאשר במיוחד ישוע משתנה, הוא הופך להיות זוהר לגמרי. כן? זוהר כשלג. עכשיו, והנה הופיע לא סוכה, לא שלוש סוכות, והנה הופיע ענן ושחח עליהם. יפה, מוצא חן בין התרגום, אני לא יודע איך זה ביוונית. הענן... שוחח עליהם. הענן זה סוכה, אוקיי? זה מתכתב, נכון. לגמרי, לגמרי. רק שנייה. יצא קול מתוך הענן, יצא קול מתוך הענן, זה בני אהובי, אליו תשמעו. זה בני אהובי, אליו תשמעו. אני לא רוצה לרוץ פה כי זה, אבל מתי שמענו, מתי יצא בת קול ודיברה על זה בני אהובי? בהתחלה, ממש בסצנה הראשונה, שהיא בנקודה הכי דרומית והכי נמוכה. בעצם מה היה לנו מתחילת פרק א' עד עכשיו פרק ת', ופה ממש אנחנו עוברים לחלק השני? העלייה צפונה לאורך הירדן, כאשר הכנרת זה הלב, היא נראית כמו לב, כן? היא הלב של הציר הזה, והחרמון, בואו נגיד, זה הראש, או החיבור לשמיים, זה האולימפוס, אוקיי? ושם שוב יוצאת בת קול, לא בת קול, קול יצא, יש מקומות שכתוב בת קול, מתוך הענן, זה בני אהובי אליו תשמעון. ופתאום, בהסתכלם סביב, לא ראו עוד איש איתם מלבד ישוע. אוקיי? עכשיו, יש לנו בעצם את כל ההאצלה. בעוד 400 שנה, 500 שנה, יכתבו, יותר אפילו, יכתוב מישהו סיפור, שיתחיל ככה, אמר רב יהודה, בשעה שעלה משה למרום, מצאו לקדוש ברוך הוא, יושב וקושר כתרים לאותיות, ושם הוא עולה למרום, ושם הוא פוגש את רבי עקיבא. שהוא התחליף, או האלטרנטיבה, למחולל הברית החדשה הרבנית. כן? אבל זה לא יכתב לפני פחות מעוד 400 שנה. זה משפט נכון יצא לי, נכון? זה לא יכתב לפני פחות מעוד 400 שנה, זה נכון. אוקיי. בסדר? אז זה, כלומר, אגב, במקביל גם יבנו את רבי עקיבא כמרתיר של הברית החדשה הרבנית. לצד עוד 10, ובמקביל ראינו כבר רבי עקיבא מתכתב עם הסיפור של האישה הנגועה וכך הלאה. אבל יש פה את העברת הסמכות ממשה לישוע, בנוכחותו של אליהו, שהוא המבשר, ואגב, זה חשוב מאוד, גם משה וגם אליהו, נמצאים בנקודה שבה התחיל הכל. זאת אומרת, אליהו עולה משם בסערה השמיים, לא מהחרמון,
קסר אל ירוד מאתר התבילה, ומשה עולה משם, בדיוק מאותו מקום, לפסגת הר נבו. אוקיי? שאם תרצו זה גם כן... אוקיי. עכשיו, אז עכשיו יש לנו את זה. עכשיו הדרך, עכשיו אפשר להתחיל לרדת דרומה, על פני כל הציר שהתקדמנו בו צפונה, דרומה ולמטה, כמו בשיר של נעמי שמר, על פני כל הציר שהלכנו בו בהפוך, מתחילת פרק א' עד עכשיו. אני ממש רוצה שתראו את המבנה. ולכן אני לא מתעכב על כל הפרטים פה. כשירדו מן ההר, ציווה עליהם שלא יגידו, בעצם נקרא את זה עוד קצת, כשירדו מן ההר, נכון? פה כבר לא קראנו. קראנו? כשירדו מן ההר, ציווה עליהם שלא יגידו לאיש מה שראו עד אשר יקום בן האדם מן המתים. עוד פעם הוא אומר את זה. בוודאי, בוודאי. אבל לזבי, זאת אומרת, יש קשר בין כל הברית. כן, כן, התשובה היא כן. זה כבר, אגב, זה כבר, אנחנו ראינו בספר היובלים. אני לא רוצה להיכנס לזה. לא, כן, התשובה היא כן, התשובה היא כן. בוודאי. החרמון, אגב, זה גם, טוב. מה עוד יש בחרמון? בסדר, אבל... לא, אני מכוון, החרמון כמקום שבו... אתם יודעים מה? שנייה אחת, חרמון. מישהו יודע על, על, על החרמון בספרים החיצוניים, בספר חנוך או משהו כזה? אוקיי. אז בואו תראו. מה אנחנו יודעים על בנות, על בני האלוהים ובנות האדם? בבראשית, נכון? בראשית פרק ו', נו. איזה פרק זה? פרק ו', את אומרת? פרק ו', בטוח? כן. רגע, בראשית, רק שנייה. בראשית, פרק ו'. זאת הפוגה שנייה, אבל קצת לחרמון, שנייה אחת. תראו. נו. אתה רואה מה שיש לו? פשוט יש לו יותר מדי. הנה. אוקיי. ויהי, זה מספיק גדול או שאני אגדיל? אני אגדיל. רגע, שנייה. תראו. ויהי כי החל... זה יביא את המבול. שנייה. זה יביא את המבול. המבול הוא מאוד מאוד מרכזי באפוקליפסה. זאת אומרת, אחרית הימים צריכה לעבור דרך המבול. אני מדבר אפוקליפסה גם של הברית החדשה הישועית, גם של הברית החדשה הרבנית, גם של הנביאים עצמם, זכריה וכל אלה. ויהי כי החל האדם לרוב על פני האדמה ובנות ילדו להם. כן? ויראו בני האלוהים את בנות האדם, כי טובות הנה. בראשית פרק ו', פסוקים א' ואילך. ויראו בני, אתם לא רואים? ויראו בני האדם, בני האלוהים את בנות האדם, כי טובות הנה. ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. ויאמר יהוה, לא ידון רוחי באדם לעולם, בשגם הוא בשר, והיו ימיו 120 שנה. אתם רואים פה ממש מיתולוגיה, לא רמזים, מיתולוגיה פרסה. הנפילים היו בארץ בימים ההם, וגם אחרי כן אשר יבואו בני האלוהים אל בנות האדם, וילדו להם המה הגיבורים אשר מעולם אנשי השם. וירא יהוה כי רבה רעת האדם, וכך הלאה, ואז הם מביא את המבול. אנחנו לא, עכשיו אני רוצה רק... שנייה. אני יותר מהר לא יכול. עכשיו, אני... עכשיו, ספר חנוך. רגע. אני אגדיל, רגע. נו, מה אני עושה? בוא. הנה, תראו. ויהי כי רבו בני האדם, זה, אני קורא מתוך ספר חנוך ב', אני חושב. א', סליחה, טעות שלי. ספר חנוך א',
זה קרוב לוודאי נכתב לפני הברית החדשה. לא הרבה, אבל זה נכתב לפני... סליחה, מה זה הברית החדשה? לפני הבשורה על פי... זה המאה הראשונה לפני הספירה, מקובל. פחות או יותר אסכולה של ספר היובלים, שאלו שעבדנו, שעבדו איתי שנה שעברה, ראינו את זה. לפחות, כנראה. אוקיי. ויהי כי רבו בני האדם בימים ההם, ובנות יפות ונאות יולדו להם, ויראו אותן המלאכים בני השמיים, ויחמדו אותן, וידבר איש אל רעהו, לך נבחרה לנו נשים מבנות האדם, ונולידה לנו בנים. ויאמר עליהם שם חזאי, והוא נשיאם. כן? יראתי פן תמענו לעשות את הדבר הזה, הם כמובן, הוא המפתה הגדול. והייתי אני לבדי נושא האבון הגדול. אתם לא יודעים מה זהוס יעשה לי אם אני אעשה את זה. אוקיי? זהוס, יהובה, זה אין הבדל גדול. ויענוהו כולם ויאמרו, הישבה נשבה כולנו, והתקשרנו בחרם כולנו בינותינו, לבלתי סור מן העיצה הזאת, ובה נעשה את המעשה הזה. שנייה. אז נשבעו כולם יחד, והתקשרו ביניהם בחרם. ויהיו כולם 200 מלאך, וירדו בימי ירד, על ראש הר חרמון, ויקראו להר חרמון, כי בו נשבעו והחרימו ביניהם. עכשיו אתם חוזרים בדרך חזרה, הדרך חזרה לאלה שנוסעים צפונה תהיה אחרת לגמרי מהדרך לכאן. זה נכון מאוד. אז זה, לא, לאה, זה נכון מאוד. זה, לא, דרך אגב, הגיג הזה רץ, זאת אומרת, אני עליתי, זאת אומרת, כן, זה, הם, החרמון, כן, זה מתכתב עם העניין של החרמנות, אוקיי? וזה מאוד, זאת אומרת, זה פשוט, אוקיי, אז זה בני האלים יורדים, אבל מה שחשוב, רגע, שנייה, חבל, יש לנו עוד חומרים בחנוך, אני בטוח שאחרי שנשלים את הגל הראשון של הבשורה על פי מרקוס, נעבוד על השפעות, אז זה כמובן אחד המקורות, יש כמובן את הסיפור על חנוך, לא על חנוך, על מלכי צדק, זאת אומרת, שנולד, אבל פה אתם גם רואים חיבור בין, זאת אומרת, נולדים כאלו שהם, מצד האבא הם אלוהיים, מצד האמא הם אנושיים. אתם מבינים שלתוך זה ייכנס בעוד 15 שנה, אני כרגע בשנות ה-60, מרקוס בכלל לא נמצא שם. אבל לוקס ומתי נמצאים גם נמצאים. והם יוסיפו גם את האלמנטים האלו. זאת אומרת, אנחנו נראה את זה בעוד קטעים. אז החרמון מאוד, מאוד טעון. דרך אגב, אם כבר אנחנו קצת בפוגת חרמון, אז בואו נראה עוד קצת. אני פשוט הכנתי מבעוד מועד, כמו שאומרים, את מופעי החרמון, את מופעי החרמון בתנ"ך. ואני אפילו לא פותח, ואני אקח בעת ההיא, קודם כל משה מספר, הנה, משה בערבות מואב על פני יריחו, מספר את מה שקרה, ואני אקח בעת ההיא את הארץ מיד שני מלכי האמורי אשר עבר הירדן, מנחל ארנון, עד הר חרמון, זה הגבול הצפוני, בנוסף לכל. צידונים יקראו לחרמון סיריון, והאמורי יקראו לו סניר. אוקיי? פשוט רק לקרוא את הקטעים האלו. עכשיו, ספר דברים, מהרוער, אוקיי. הוא נקרא גם, שנייה, חבל, מהרוער על שפת נחל ארנון ועד הר סיון. הוא חרמון, זה גם נקרא סיון. אגב, עצם העובדה שיש לו הרבה מאוד שמות אומרת הרבה, לעניין הזה. הרבה, שזה הר שמאוד מוכר, והוא מקבל הרבה שמות, והוא אולימפוס של, הוא הר האלוהים. אני לא אתחיל עם זה עכשיו, ואתם יודעים כבר כשאני אומר, אני לא אתחיל עכשיו, אני מת להתחיל עם זה, אבל ישראל כנול, תגגלו, ישראל כנול. הוא טוען ספר שנקרא השם.
וגם אתם תמצאו מאמרים ברשת, אני, יש כמה, אני אפילו הוצאתי copy and paste, הוא טוען בעצם ששם זה מעמד הר סיני היה. אבל זה אולימפוס, זה האולימפוס של אלו שבאים מהצפון. אבל הזרם הזה, שאלו שבאו, אברהם וכל אלו שבאו מחרן, ושם הם מגיעים דרך החרמון. והחרמון זה מרכז, זה אולימפוס, רציני מאוד. ויש לנו פה קרב מאוד משמעותי בין מרקוס, נגיד עכשיו בברית החדשה, לבין לוקאס, מה הסיון של החלק הראשון. כלומר, איפה יש את סצנת הטרנספיגורציה? אצל לוקאס זה חייב להיות התבור. כי לוקאס על הציר שבין ירושלים ונצרת. ונצרת היא מאוד מרכזית אצל לוקאס. ואני אומר נצרת כי זה מתחרז עם כנרת. יש כאלה שאומרים נצרת, וכנרת היא מאוד מרכזית אצל מרקוס. אוקיי? אז עכשיו, למשל עוד, תראו, למשל יהושע י' אחרי חלוקת הארץ, או תוך כדי. הכנענים ממזרח, זה הגבולות, אני לא פותח את זה. הכנענים ממזרח ומים, והאמורי והחיטי והפריזי והיבוסי בהר, והחיבי תחת חרמון בארץ המצפה. מן ההר החלק העולה שעיר ועד בעל גד בבקעת הלבנון תחת הר חרמון. ואלה מלכי הארץ אשר ריקו בני ישראל וירשו את ארצם בעבר הירדן מזרחה השמש מנחל ארנון עד הר חרמון וכל הערבה מזרחה. ומושל בהר חרמון ובסלחה ובכל הבשן עד גבול הגשורי והמאחתי. אתם ממש רואים פה את הגבולות, אוקיי? אני לא אקרא את הכל. עכשיו תהילים. אלוהי, נפשי עליי תשתוכח, על כן אזכרך מארץ ירדן וחרמונים מארץ מהר מצער. עכשיו שימו לב לזה במיוחד. לך שמיים, אף לך ארץ, תבל ומלואה ואתה יסדתם, צפון וימין אתה בראתה. מה זה ימין? דרום. ימן. ימן. תימן. תימן. צפון וימין אתה בראתם, תבור וחרמון בשמך ירננו. אתם רואים את הצמד הזה, שאנחנו כולנו... אוקיי? עכשיו, תבור וחרמון בשמך ירננו, ויש לזה לא מעט חומרים ומחקרים, ישראל כמובן מביא את זה, וגם אחרים. רגע, שנייה. אני, ובעצם, אלו, זה הרים אלוהיים. זה הרים, אגב, זה גם חלק מהתכונה בכלל של הרים גבוהים שמורמים מכל ה... זה, שמה יש פולחנים. לא צריך הר גבוה, על כל גבעה, ותחת כל עץ רענן, יש לנו שם מיני אולימפוסים. אז ברור שהתבור וברור שהחרמון הם אולימפוסים של אלים רבים, כמו דרך אגב, הר האלוהים, שלימים יהיה הר סיני, ששם משה פוגש בסנה את האל, שהוא אחד מאלים רבים שיש בהר האלוהים, שקוראים לו יהובה. אוקיי? והוא רואה שם של צון... יתרו, שהוא כהן גדול של אלים רבים באזור. גם המקום שבו אנחנו נמצאים, גם סיני, גם התבור, יש לנו, זאת התפאורה, זאת האווירה שמתוכה נוצרת הבשורה על פי מרקוס, אני, במיוחד. זאת אומרת, אנחנו נעים בין אלו שיש להם, בוא נגיד, אולי מודל פגני מודחק, או כבוש, או מדוכה, תחליטו איך לקרוא לזה, לבין אלו שזה יותר משוחרר אצלם. אוקיי? אנחנו לא, אנחנו... זו טעימה קטנה מהחרמון, אני לא פותח את זה עכשיו לדיונים תיאולוגיים, עדיין את רוצה לשאול את מה ש... בהפסקה, כן, מה? לא שומעים. ומצד שני, הורדה של האל. זאת אומרת, ביהדות
מה זה יהדות? כשאתה אומר יהדות, למה אתה מתכוון? כשאתה אומר יהדות, למה אתה מתכוון? כן. מי? ישוע, נכון? כן. אוקיי. אבל עזוב, אבל יש לך בתהילים, יש לך את בני האלוהים ויראו בני האלוהים את בנות האדם, זה יהדות או לא יהדות? אוקיי, אתה, מה שאתה קורא יהדות, אתה מתכוון למונותאיזם שמישהו הכניס לראש שהוא קיים מהיום שנברא העולם עד עכשיו, זה לא, אני יכול להצביע אולי על 3-4 פרקים בכל ברית הישנה, בכל התורה, הנביאים הכתובים, שהם קליר כשל מונותאיזם. אוקיי, אנחנו לא נכנסים לדיונים התיאולוגיים עכשיו, ממש לא נכנסים, אבל בוודאי שיש פה כל הזמן תנועה של העלהה של האדם ושל האנשה של אלוהים, אני בכלל לא בטוח מה ירידה ומה עלייה. אוקיי, שזה עניין אחר. אוקיי? אבל בוודאי שאי אפשר לתאר את האלוהים ללא אני לא מכיר אל שהוא לא מואנש, באלף. גם בעין הרבה פעמים, כן? ואני לא מכיר אדם שאין בו את מה זה צלם אלוהים? אוקיי, אנחנו לא זהו. כשירדו מן ההר, ציווה עליהם, אוקיי, הם שמו ליבן לדבר וחקרו בינן לבין עצמם. כשירדו מן ההר, ציווה עליהם שלא יגידו לאיש מה שראו עד אשר יקום בין האדם מן המתים, הם שמו ליבם לדבר וחקרו בינם לבין עצמם מה פירוש לקום מן המתים, שאלו אותו, מדוע אומרים הסופרים כי אליהו צריך לבוא תחילה? השיב להם, אגב, זאת גם מסורת מאוד חשובה, השיב להם, אליהו אמנם יבוא ראשונה וישיב את הכל, ואיך כתוב על בן האדם שיסבול הרבה וימאסו בו? ברם אומר אני לכם, כי אכן בא אליהו ועשו בו כרצונם, כתוב עליו. עכשיו אני נזכר שעשינו גם את זה. נכון, אוקיי, אז בסדר. אז מי זה אליהו? יוחנן המטביל. אז שוב נסגר המעגל, היינו צריכים לעלות למעלה עד הכל, לצאת מהנקודה של יוחנן המטביל, לעלות, ועכשיו בעצם מי זה אליהו? להר למעלה, בהר החרמון, יוחנן המטביל. אמיתי? זאת אומרת, בעצם מי שרוצה רואה את אליהו, מי שרוצה או רוצה רואה או רואה את יוחנן המטביל, אבל זה אותו דבר. אז יש לנו פה ממש את החיבור, אנחנו מתחברים, סוגרים, הולכים וסוגרים את תשעת הפרקים הראשונים. זהו, אז זה פרק ב'. עכשיו יש את הסצנה שהם מרפאים את החולה, את הילד הזה עם האפילפסיה, ובעצם הגענו לסוף פרק ב'. אני לא נכנס פה, בעצם, רגע, הנה, יצאו משם, את זה עשינו, 30? גם, יצאו משם ועברו דרך הגליל, הוא לא רצה שזה יוודע לאיש, הנה, פעם שנייה שהוא אומר את זה. אז זה טוב שקראנו, אני חקרה את זה עוד פעם מהר, שכן לימד את תלמידיו, ואמר להם, בן האדם יימסר לידי אנשים ויהרגוהו, ושלושה ימים אחרי שיהרגו, הוא יקום. אך הם לא הבינו את הדבר ופחדו לשאול אותו. אתם רואים את האוקסימורון שיש כאן. הוא מתחיל, הוא גם אומר את זה בכל, בין השאר לדעתי, בשביל לשכנע את עצמו, שזה תסריט אפשרי או הכרחי, תחליטו. בין האדם זה הוא. מה? אבל הוא מכנה את עצמו בן האדם. הוא מפריד את עצמו מאנשים. בן האדם מפריד את האנשים. נכון. הם לא בני. בן האדם, תראו, אני אדמי שגם על זה דיברנו, אבל חשוב לי מאוד להגיד ככה. בן אדם או בן האדם מופיע אצל שני נביאים. יחזקאל ודניאל. וגם אצל ביאליק, בעיר ההריגה. קודם כל אצל ביאליק בעיר ההריגה. אחר כך אצל יחזקאל, ואחר כך אצל דניאל. אצל יחזקאל, אני נדמה שאמרתי את זה, אבל זה חשוב להגיד את זה. אצל יחזקאל, הרבה פעמים קורא לו, ואתה בן אדם. שם בן אדם זה בן אדם.
כמוני, כמוך. ואלוהים קורא לו בן אדם, להבדיל אותו ממני. אתה יחזקאל, אתה נביא שלי, אבל שלא היה לך שום דבר לראש, אתה בן אדם. אצל דניאל, שזה פחות מוכר, יש לו חזון שם, החיזיון, שהוא בעצם רואה את בן האדם רחוב על ענן ובא, והוא בעצם הגואל שיהיה. אז הוא בעצם, הוא לא אלוהים אצל דניאל, גם אצל ישוע של מרקוס לא, אבל זה המשיח האפוקליפטי לפי קריאות מסוימות. אגב, גם תראו את זה חזק מאוד בתלמוד. זו סוגיה מאוד ידועה, אם המשיח יבוא רוכב על ענן, כמו בן האדם שרוכב על ענן, או אני ורוכב על חמור. אוקיי, מה? חמור לבן. אוקיי, עכשיו, שכן לימד את המידה ואמר להם, בן האדם ימסר לידי אנשים ויהרגו, שלושה ימים אחרי שיהרגו, הוא יקום. אך הם לא הבינו את הדבר, ופחדו לשאול אותו. ליתר דיוק, הם הבינו, אבל הם פחדו ממה שהם הבינו. אוקיי? הם באו לכפר נחום, וכשהיו בבית, שאל אותם על מה התווכחתם בדרך, אבל מה שחשוב לי כרגע, זה אני רוצה להמשיך במסע. הם באו לכפר נחום, שימו לב, זאת הפרידה מכפר נחום. For good, לא, כפר נחום לא תופיע יותר, לא בבשרות ולא בברית החדשה, ובכלל הכנרת לא תופיע יותר. הם באו לכפר נחום, כלומר, אנחנו עכשיו מתחילים את הירידה דרומה. אנחנו שוב יורדים דרך הירדן, דרך כאן החלק הזה, עוברים משמר הירדן, יורדים עוד, כן, מגיעים לבית ציידה נגיד, ושם עושים סיבוב אחרון על סירה. לוקחים סירה, מגיעים לכפר נחום, להגיד שלום אולי. פטרוס יש לו שם, יש לו חמות, אז כנראה שיש לו גם משפחה, ילדים, להגיד שלום, וממשיכים את הדרך. כפר נחום זה עכשיו תחנה. אבל אני רוצה שתראו את המבנה הקיאסטי. הנקודה הראשונה שהייתה להם בכנרת זה כפר נחום, ובכלל, ואז הם עוברים לצד השני, לצד הראשון וכך הלאה, הולכים עד הצפון, עד כאן, עד החרמון, יורדים, כפר נחום, ואני מדלג על הסצנות, סצנות מעניינות, אבל אני רוצה לדלג, וזהו. אז יש פה שתי סצנות חשובות שאני מבטיח לחזור אליהן, ועכשיו פרק י'. ויקום, עכשיו בעצם מתחיל החלק השני, פרק י' הייתי אומר הוא פרק הגישור, פרק י', פרקים י' א', י' ב', י' ג', י' ד', ת' ו' ות' ז', כלומר, ששת הפרקים האחרונים, הם יהיו הפרקים הירושלמיים. אוקיי? אגב, תהיה לכם, אני אתן לכם קוד, הם גם התחוללו שישה ימים. זה מה שנקרא ששת ימי הפסיון. היום אני רוצה להתחיל את זה. אני רואה אחרי הפסקה, אבל אני רוצה היום להתחיל את זה. אבל... תשעת הפרקים הראשונים זה פרקי הירדן, העלייה צפונה עד החרמון והירידה, אוקיי? וכפר נחום. פרק י' זה הוא תנועה מכפר נחום הנה, זה המסלול. ויקום משם וילך אל גבול יהודה מעבר הירדן. גבול יהודה זה אתר ההטבלה. רגע, זה לא כתוב במפורש, אבל זה המהלך. אני רק אתחום את הפרק, ואז נקרא בכל זאת 2-3 סצנות מתוכו. את זה עשינו? את פרק י', את מה שבאמצע לא עשינו. אוקיי, סליחה, אז אני... אוקיי, אז עכשיו תראו. ואז, אז כן נקרא אותו. אני רק אגיד לכם איך מסתיים הפרק. זה פרק ארוך. הנה, הם באו ליריחו. זאת אומרת, יש פה כמה סצנות חשובות מאוד שהן מה שאמרתי מקודם, אנחנו נקרא אותן. הם שחזור של ספר דברים. הם בעצם הופכים להיות המון בא איתו אל ערבות מואב על פני יריחו, אם אתם רוצים לדבר כרגע תנכית. אבל הם באים גם לאתר התבילה, לאתר שבו עלה אליהו בשערה השמיימה, למקום הכי נמוך בעולם, שם מתחולל פרק י'. בסוף הפרק הזה, אני קודם כל פוחם את הקווים, בסוף הפרק הזה עושים, אני קורא את 46, הם באו ליריחו, כלומר הם חצו את הירדן מערבה ליריחו. כאשר יצא מיריחו, הוא ותלמידיו והמון עם רב. זאת אומרת, זה לא ישוע לבד. ישוע הגיע לבד לאתר ההטבלה, ומשם הוא עושה את כל הדרך, הוא לא חוזר,
הוא לא חוצה את הירדן, הוא עולה צפונה לכיוון הכנרת, חרמון וחזרה, עכשיו הוא חוזר, אבל הוא חוזר עם המון עם רב. ואני מציע שתשימו לב שיש לנו פה ניסיון גם לשחזר את הכניסה לארץ. אוקיי? עכשיו, הם באו ליריחו, כאשר יצא מיריחו, הוא ותלמידיו והמון עם רב, ואז יש סצנה שהוא מרפא את העיוור. ואני כבר שם את התחומים, הוא מרפא פה עיוור, ואז פרק י' אמרתי, זה בדיוק, בר ירושלים. כאשר התקרבו לירושלים אל בית פגי ובית עניה שבהר הזיתים, אז הוא שולח שניים מתלמידיו להביא את החמור הלבן, את העיר. ואז מתחילה הסצנה, קודם כל, אתם צריכים להכיר את זה, כי שיעורי בית זה לקרוא פעמיים ביום את הבשורה על פי מרקוס, אבל בסדר, אנחנו נעשה את זה, אני מאוד רוצה לעשות את זה היום. אבל אני לא יכול לוותר על ה... על מה שיש פה בחלקים מהקטע הזה. אז בואו נתחיל. רגע. או ש... הנה, אז בואו נקרא קצת. עכשיו פרק ת'. ויקום משם. יוד, טעות שלי, טעות גדולה. ויקום משם, וילך אל גבול יהודה מעבר הירדן. בעצם פרק ת' מתחיל במקום הכי צפוני. סצנת ההשתנות בחרמון. פרק י' מתחיל במקום הכי דרומי. זאת אומרת, הולכים משם עד המקום הכי דרומי, מזרחית ליריחו. אוקיי? שוב נקבצו אליו המונים, אבל תשימו לב עכשיו. עכשיו זה המונים אחרים. חלק, יש הרבה, לא מעט, כמה מאות בוודאי, אם לא יותר, שהם הגרופיס שלו שהולכים איתו לכל מקום. אוקיי? אבל... בדרך הוא סופח אליו המונים, באים, כל הזמן באים. זה הוודסטוק הגדול של האזור. זאת אומרת, זה לא רק בכנרת עכשיו, זה כל הדרך בירדן. הערה חשובה מאוד, שהיא חשובה להבין גם את... אני גם רוצה בשלב מסוים לקרוא קטעים מלוקאס. אנחנו עכשיו נמצאים בשבוע הבא, כמה זמן הם הולכים בירדן? נגיד, כמה זמן אנחנו הולכים את הירדן? נגיד, צמח עד מזרחית ליריחו? 3 ימים. 4 ימים. אוקיי? שבוע. בסדר? שבוע. אבל מה שחשוב מאוד להבין, זה... בוא נגיד, בשבוע הבא, אנחנו נגיע, הכניסה תהיה בהר הזיתים, הכניסה הראשונה לירושלים תהיה ביום ראשון בשבוע, שהוא היום הראשון משישה הימים של הפסיון, וזה יגיע עד היום השישי שאז הוא יצלב. שזה יום שיש, שזה גם, זה תנועה מהיום הראשון ליום השישי, אבל זאת גם תנועה מסנדי לפריידי. והוא יצלב בפריידי. וכאשר הסעודה האחרונה תהיה גם פריידי לפי לוח השנה היהודי. אבל זה הסעודה האחרונה, זה ליל הסדר. אוקיי? זה קורבן פסח. אוקיי? אז אלו 6 ימים. ובסדר, אנחנו נדבר על 6 הימים האלו, ועל הקשר בין זה לבין מלחמת 6 הימים, ויש לדעתי קשר מאוד משמעותי, אבל אנחנו נראה את זה. אנחנו עדיין ביום השביעי, כולנו. אוקיי? עכשיו, אבל, ויקום משם, וילך אל גבול יהודה מעבר הירדן, מה שחשוב לי כרגע שנראה בסרט, אנחנו בסרט צריכים לראות עכשיו את התחושה של ספר דברים. זאת אומרת, יש את ישוע, ויש שם, בעצם זה גם היה סביב יוחנן המטביל. זה הרבה יותר אמין מבחינה היסטורית שזה היה סביב יוחנן המטביל. יוספוס כותב את זה במפורש וכך הלאה. המקום הזה שגם יוחנן המטביל, אני לא קראתי מחקרים, אבל אני אתפלא שאם מישהו לא כתב את זה, זה פשלה. גם יוחנן המטביל מנסה להיכנס לדמותו של משה. אני אומר את זה אינטואיטיבית עכשיו, ואני סתם אומר את זה מפה. הוא גם מקהיל הרבה באים אליו, והוא מנסה לעשות כניסה מחודשת לארץ. זה לא הצליח לו, אבל ישוע יעשה את זה. אוקיי? ואז יש לנו כינוס גדול בערבות מואב על פני יריחו. וזה אחרי השנה, הכנה, בואו נגיד שנה זה כל הצפון, אגב זה לא ברור כמה,
ועכשיו אנחנו נמצאים במקום הזה. שוב נקבצו אליו המונים, וכמנהגו שוב לימד אותם, אני פסוק שניים, ניגשו, עכשיו יש פה כמה סצנות, שמצד אחד אני לא יכול לוותר עליהם, אבל אני לא רוצה להיכנס איתם לעומק, ואני חוזר על זה הרבה פעמים. למשל פה, זה שייך לקבוצת הסיפורים המחוללים של מהפכות הלכתיות. זוכרים? המהפכה הגדולה לגבי שבת, השבת היא, האדם הוא אדון השבת, ולא השבת היא אדון האדם. המהפכה הגדולה לגבי התומעה, מה שתמה זה לא מה שנכנס לאדם, אלא מה שיוצא ממנו. המהפכה לגבי כשרות, הוא תיהר את כל המאכלים, בכלל לא חשוב מה שאתה אוכל. הכל כשר. זאת מהפכה מרקוסית קלאסית שלא תהיה אצל מתי, בעוד 20 שנה. ואפילו לא אצל לוקאס, עד כמה שזה מוזר, אוקיי? אבל הנה עוד מהפכה, בכיוון אחר דווקא, או זה גם כן אחד החומרים החשובים לגבי מחקר ההלכה, שוב נקבצו עליו המונים, וכמנהגו שוב לימד אותם, אבל אני קורא את זה בתנאי שאנחנו לא נכנסים לזה. ניגשו הפרושים לנסותו ושאלו אותו. זה הכלל, איפה שיש המון, יש שם תמיד גם פרושים. כן? מי זה הפרושים? הסופרים, הפרושים, הזקנים, הכהנים, החסידי בית הורדוס, הם גם מחפשים אותו כל הזמן, גם הם, יש באוויר תחושה שפה הולך להיות משהו מאוד מאוד מסוכן, וצריך לעצור את הדבר הזה בכל מחיר. וזה כבר בשלב הזה עם שיתוף פעולה עם הקיסרות. ויש שם מישהו, אני כרגע מכניס את הקטע שלי, זה לא רק שלי, אבל זה, ויש מישהו כבר שעובד איתם. קוראים לו יהודה איש קריות, אני סתם אומר מהצד משהו. אוקיי? אבל ניגשו הפרושים לנסותו. מה זה לנסותו? לראות אם הוא ימעד. הכל מצולם, הכל מתועד, הכל ייכנס מחר ברשת. כן? זה כמו, הפרושים מזכירים לי, אני בכוונה אומר את זה, כי אני, מזכירים לי תמיד את אלו שהיו מחכים לרב עובדיה או לאחרים, מקליטים את הכל ומחפשים את הקטע שבו יש מידע, ואז יעשו ניוז מחורת. אני בכוונה מביא את זה, אני רוצה לשבור קצת את הטובים והרעים, אוקיי? את הסטריאוטיפים. כן? מחפשים איזשהו קטע של... טוב, לא חשוב. עכשיו, ניגשו הפרושים לנסותו ושאלו אותו, האם מותר לאיש לגרש את אשתו? אגב, העניין של שבת זה שייך לסדר מועד. אם מדברים על שישה סדרי משנה, שיהיו בעוד 100 שנה, 200 שנה, 300 שנה. העניין של תומעה ותהורה זה סדר תהורות. עכשיו, סדר מה שנקרא נשים או דיני אישות. האם מותר לאיש לגרש את אשתו? ענה ואמר להם, מה ציווה אתכם משה? שימו לב, אתכם, משה. השיבו, משה התיר לכתוב ספר קריטות ולגרש. אמר להם ישוע, בגלל קשי לבבכם כתב לכם את המצווה הזאת. אני רוצה שתראו דוגמה של מדרש הלכה, שהוא גם בעצם מדרש אגדה. מה זה מדרש הלכה? אני מביא פסוק שהוא מחזק תפיסה שאני רוצה שתהיה הלכתית. אבל אני מוציא מההקשר של הפשט, לכן אני דרשן, אוקיי? בגלל קשי לבבכם כתב לכם את המצווה הזאת, אבל, זה משה כתב, אבל מראשית הבריאה זכר ונקבה ברא אותם, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו, והיו שניהם לבשר אחד, ובכן אינם עוד שניים, אלא בשר אחד. לפיכך, מה שחיבר אלוהים, אל יפריד אדם. עזבו כרגע אם זה מתאים לכם או לא מתאים לכם. עזבו, זה לא העניין. זה לא העניין, אבל אני רוצה שתראו דוגמה למה שיהיה יותר מאוחר חלק בלתי נפרד מספרות המדרש. אין עוד מדרשים. אבל זה מדרש שקובע בניגוד לתורת משה, למה שכתוב נגיד בספר דברים, דרך אגב. לגבי זה, יש פה פסיקה שיוצאת נגד. עוד שנייה, אני רוצה שתראו. חכו, זה לא נגמר. אגב, זה מה שחוקרים יגידו, יהיה אחר כך התפיסה של... זה יהיה, דרך אגב, נישואים קתולים. רק שנייה. דווקא פה הוא מחמיר, עוד פעם, כי אסתרות... מחמיר עם מי? למה? רגע, אז שנייה, רק שנייה. לא, יש פה... רגע, לאה.
תראו, כשהיו בבית, אני רוצה רגע לקרוא את זה. אני מנסה להגיד, זאת תהיה מחלוקת קלאסית מהמכוננות ביותר בין שמי והילל, או בית שמי ובית הילל, במסכת גיטין, על מה, האם מותר לגרש, על מה מותר לגרש. בית שמי אומרים, אסור. אלא אם כן, זה על זנות בלבד. ובית הלל יגידו, אפילו מצא אישה נאה המנה, אפילו הקדיחה תבשילו, אפילו זה בית הלל ימסרו. עכשיו, השאלה היא מקל עם מי ומחמיר עם מי. וזה לא יכול להיות מקל כאשר כל דיני אישות הם מושתתים, אני עכשיו מפחד להגיד את זה, מושתתים על מודל, מודל, מודל פוליגמי חד-כיווני. פטריארכלי, פוליגמי חד-כיווני. מקל למי? לגברים, זה מקל. בית שמאי בא ואומר, אוקיי, אז כל העניין של המקל והמחמיר זה פשוט, אוקיי, עכשיו, כשהיו בבית, שאלו אותו גם התלמידים על זאת, אמר להם, בוא, שימו לב, כל המגרש את אשתו ונושא אחרת, נואף הוא. זה מחמיר כאילו, נכון? ואם היא תגרש את בעלה ותנסה לאחר, נואפת היא? מה אתם אומרים על זה? רגע, שנייה, אבל שנייה. עכשיו, זה לא ציון יפה או לא יפה בעניין הזה, אבל אני רוצה שתראו לאן זה נעלם. אני מכיר כמה חוקרים שעד היום מחפשים את ה... יש לנו תפיסה שאישה יכולה לגרש את הגבר, הוא אומר את זה בצורה סימטרית לגמרי. אוקיי? זה לא בדיוק... בסדר? עכשיו, אבל זה מאוד מתאים לתפיסה של ישוע של מרקוס. אוקיי? אז אתם מבינים שזה מזמין לדיונים, ואנחנו, אין סיכוי שלא נעבוד על זה. אבל בעוד חודשיים, משהו כזה. רגב, עדיין? מה רצית לשאול? על המונוגמיה זה, המונוגמיה תהיה רק, היא רשמית. היא תהיה בחרם דרבנו גרשום, שזה עוד יותר מאלף שנה. אוקיי? אבל זה שיש חרם דרבנו, אפרופו חרם, דרך אגב, חרמון, חרמנות וכל זה, חרם, זה רבנו גרשום, אבל התשתית היא, זה לא משנה, דיני האישות של המדינה הדמוקרטית שכולנו חיים בה, מושתתים על עיקרון פוליגמי חד-כיווני. הרי לא יזיזו את זה, לא ישנו שום דבר. אז נכון שיש נספח שאומר, שנגיד, בניגוד לזה, אז גיל הנישואים של אישה זה לא 3. כן? אז יש מי, אני לא יודע מה זה, היום זה 18, 16. אוקיי. יש נספח שאומר שאסור שתהיה ביגמיה או פוליגמיה וכך הלאה. אבל זה לא משנה את העיקרון המהותי שהוא פטריארכלי, פוליגמי, חד-כיווני. וזה חשוב מאוד. הלאה, בואו, עכשיו, הביאו אליו ילדים כדי שיגע בהם. מעניין, כן? אך התלמידים ייגע בהם כמו ייגע, זאת אומרת, אוקיי? אך התלמידים גערו בהם. ראה ישוע והתכעס, אמר להם, הניחו לילדים לבוא אליי וכך הלאה. אל תמנעו באדם כי לכאלה מלכות אלוהים. אמן אומר אני לכם, כל מי שאיננו מקבל את מלכות האלוהים כילד לא ייכנס לתוכם. הוא חיבק אותם, הוא ברחם בשימו את ידיו עליהם. בצייתו לדרך, רץ אליו, עכשיו שימו אל בקטע הבא, בצייתו לדרך, רץ אליו איש אחד. קרא לפניו, עכשיו כל זה קורה בדרך לירושלים, או בעצם ליתר דיוק, באתר שם. בצייתו לדרך רץ אליו איש אחד, קרא לפניו ושאל אותו. זה קטע מרקוס מובהק. רבי הטוב, מה עליי לעשות כדי לרשת חיי עולם? קודם כל חיי עולם זה המהפכה הגדולה, כן? רובן, מה שאתה אמרת? חיי עולם זה המהפכה הגדולה של הבריתות החדשות. זה חיי עולם, זה חיי נצח. זה אין בתורה חיי עולם. אין בברית הישנה חיי עולם. אוקיי? אמר לו ישוע, שימו לב מה הוא אומר לו קודם. מדוע אתה קורא לי טוב? אין טוב כי אם אחד, והוא האלוהים. הפסוק הזה זה אחת ההוכחות החותכות, שיגידו שישוע של מרקוס חושב על עצמו המון דברים אפשריים,
אבל אלוהים הוא ממש לא. זה לא אומר שהרבה אחרים רואים אותו כאלוהים. זה טרגדיה שקיימת בכלל בכל מודל כזה. אוקיי? את עכשיו הוא נהיה לו על השאלה. מה הדרך? את המצוות אתה יודע? לא תרצח, לא תנאף. אני מזכיר לכם, אנחנו במקום שבו יש את הברית של ערבות, משה מביא שם את עשרת הדיברות עוד פעם. ותמיד צריך לשים לב איפה יש ניואנס, מה שונה כאן, וממתי זה שונה, ומה המקורי, האם זה בהשפעת התרגום ה-70, האם זה נכנס, אוקיי, תסתכלו. את המצוות אתה יודע. לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, מוכר, נכון? לא תענה ברעך עד שקר, לא תעשוק, כבד את אביך ואת אמך. אוקיי? השיב לו, שנייה, אני רק רוצה, השיב לו, רבי, את כל אלה שמרתי מנעוריי. הביט בו ישוע ורחש לו אהבה, אמר אליו, דבר אחד חסר לך. לך מכור מה שיש לך ותן לעניים. כן? מבוא לכל, לא יודע. ויהיה לך אוצר בשמיים. אחר כך בוא ולך אחריי. אגב, זה מה שקרה עם השליחים. מה קרה עם פטרוס ועם אנדרי. שנייה, אחר כך בוא ולך אחריי. לשם הדבר נפלו פניו והוא הלך משם עצוב. שכן היו לו נכסים רבים. כן? הביט ישוע סביב. ואמר לתלמידיו, באיזה קושי ייכנסו העשירים למלכות האלוהים? נדהמו התלמידים בגלל דבריו, אך ישוע, שימים לב, הם כל הזמן נדהמים ומשתוממים וזה ולא, אוקיי, נדהמו התלמידים בגלל דבריו, אך ישוע הגיב באומרו להם שינית, בניי, כמה קשה לבוטחים בעושר, שימו לב, זה לא סתם, זה לבוטחים בעושר להיכנס למלכות האלוהים. נקל לגמל לעבור דרך נקב מחת, מייכנס עשיר אל מלכות האלוהים. הלאה, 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 אתם רואים? זה, נו, אוקיי. עכשיו, אני מדלג פה על כמה קטעים, אני רוצה לתת להפסקה ואז להתחיל לעלות לירושלים. אחרי הפסקה, בסדר? אבל נעשה את זה קצר. אז יש פה קטע מעניין, וכיפה אומר גם אנחנו עזבנו הכל, אז הוא אומר לכן, באמת, זה נכון. כל מי שהולך אחרי ישוע עוזב את הכל. וזה מבחן האמונה האולטימטיבי. אבל זה מבחן האמונה של כל, גם של קטע אימן. וגם של, עזבו, אני לא מדבר, אני מקווה שאתם לא, אני לא מדבר במישור הערכי, זה טוב, זה רע, זה. אני מדבר במישור התיאורי. ככל שיש לנו פה מישהו יותר גורוי, כך אנחנו יותר, אוקיי. בסדר? אמר ישוע, טוב, אין איש, אתם יודעים, אמן, אומר אני לכם, אין איש אשר עזב בית או אחים או אחיות, או אם, או אב, או בנים, או שדות למעני ולמען הבשורה, שלא יקבל כעת, בזמן הזה, פי 100. וכך הלאה. אתם מאמינים לו, אתם לא מאמינים לו, הוא נוחל, הוא לא נוחל, לא פותחים את זה. אבל זה בוודאי, זאת התופעה. זאת התופעה של ההמון שנשבע בקסמו של קריזמטור X, Y, Z, וכך הלאה. אוקיי? עכשיו, כל אחד ואחת שיביא את הדוגמאות שהוא מכיר. הם היו, אני דילגתי עכשיו, הם היו, אגב, הוא גם מבטיח, דרך אגב, שיהיו פה רדיפות ועינויים וצליבות וכל הדברים, את כל זה נעשה. הם היו בדרך, עולים לירושלים, וישוע הולך לפניהם. חרדה קיננה בליבם, וההולכים אחריהם פחדו. לקח שוב את השניים עשר. עכשיו תראו, יש פה בז. מה שהתחלתי להגיד מקודם, ולא אמרתי את זה בסוף, ואני אומר את זה עכשיו פה, עוד פעם. כל הדרך הזאת, אמרתי שפסח יהיה בשבוע הבא. נכון? זה אומר שהדרכים לירושלים מלאות בשיירות של עולים. זה חשוב מאוד להבין את הריאליה של הסיפור. אתם איתי?
שיירות של עולים בכמויות של אלפים של רבבות. אצל יוספוס יש תיאורים שמדובר פה בחצי מיליון. ירושלים, באים לא הירושלמים, שבאים וממלאים את הכל. לשלושת הרגלים בעיקר, ולפסח בפרט. זה חשוב מאוד. עכשיו, יש שיירות, רוב השיירות הן על ציר 60, הלוקסי, כן? גם מדרום, בעיקר מצפון, מכל המקומות, כן? אבל גם הם, זאת חבורה שהיא סביב ישוע, אבל יש לנו פה שיירות, ובשיירות זה חלק מהאקשן. תחשבו על סרטי קאובויז, אתה יודע, הראשוני, השיירות שבאות. אז עכשיו בינתיים, בתוך השיירה, ישוע הופך להיות, אז יש אקשן בעניין הזה. אוקיי? הם היו בדרך, עולים לירושלים, וישוע הולך לפניהם. חרדה קיננה בליבם, וההולכים אחריהם פחדו. כלומר, יש פה גם בז רציני, רואים שיש פה משיח, חלק קוראים לו אלוהים, אבל לתוך זה, זה אומנות של הבמאית שתעשה את זה פעם, את הסדרה הזאת. לתוך זה יש לנו בז של פחד שהולך וגובר, וזה הולך ביחד, הדבר הזה. נכון, אבל גם יש התרגשות גדולה, ואנחנו מרגישים שזאת אפוקליפסה אמיתית. עכשיו, אפוקליפסה, עכשיו. לקח שוב את השני מסע, והחל להגיד להם מה שעתיד לקרות לו. זה כבר פעם רביעית. הנה אנחנו עולים לירושלים, ובן האדם יימסר לראשי הכהנים ולסופרים. הם יחרצו את דינו למוות, וימסרו אותו לגויים. אגב, כל פעם מוסיפים, הוא מוסיף עוד קטע. הללו יהתלו בו, וירקו בו, ילקו אותו, ויהרגוהו, ואחרי שלושה ימים יקום. אוקיי? ואז יעקב ויוחנן ניגשים אליו, מבקשים ממנו משהו, זה קטע חמוד, אבל נעזוב אותו. זהו, אני חושב שסוברים עכשיו. הנה, פה קראנו, עכשיו, הם באו ליריחו, כאשר יצא מיריחו, הם הגיעו עכשיו ליריחו, עד כאן הדרך לדרומה, אבל בעיקר בערבות מואב על פני יריחו. עכשיו, הם באו ליריחו, כאשר יצא מיריחו, הוא ותלמידיו והמון עם רב, ישב על יד הדרך עיוור, קבצן, אנחנו בסוף י' א', בסוף י', סליחה, בר תימאי, בנו של תימאי. אגב, מה אתם אומרים על זה? השם, זה דוגמה קלאסית, זה בעצם, זה שיבוש. כי כתוב בר תימאי, מה זה בר תימאי? בן תימאי. זאת אומרת, כנראה שהיה כתוב שם, ואני לא, אני נדמה לי שמישהו מפנה לכתבי יד קדומים, אבל היה כתוב בר תימאי, שפירושו, בן תימאי. אז קוראים לו בר תימאי, בנו של תימאי. כן? מה? לא, סתם, זה הערה לשונית. לא, לא, לא הערה, לא, תשמעי, לא הכל. שמע בר תימאי, כי ישוע מנצרת הוא והחל לצעוק. בן דוד, ישוע, רחם עליי. אז גרו בו רבים להשתיקו, אך הוא הרבה עוד יותר לצעוק. סתם, שלא תשכחו, כבר היה לנו פרק, זאת אומרת, אגב, פרק הזה היה כולו בלי ניסים. כל מיני דיונים ושאלות. כאן, בן דוד רחם עליי, נעצר ישוע ואמר, קראו לו, קראו לעיוור, ואמרו לו, התעודד, קום, הוא קורא לך, השליך מעליו את מעילו, אתם לא במתח, הוא יפתח את עיניו. כן, קם מיד, הוא בא אל ישוע, ישיב לו ישוע, מה אתה רוצה? אמר לו העיוור, רבי. תזכרו, הוא כל הזמן נקרא רבי. שאראה, אמר לו ישוע, לך אמונתך, הושיע אותך, בוא ברגע, ראה, והלך אחריו בדרך. עכשיו, אחרי הפסקה, אנחנו נחזור לכאן. אשר התקרבו לירושלים, אל בית פגה ובית עניה, שבהר הזיתים, חשוב לי היום שכבר נהיה בירושלים. בסדר? הפסקה? וואו, סחבנו הרבה.